הטיפ של היום, תוך שנתיים כל המכוניות בעולם יעברו להיות היברידי וחשמלי ובנזין, אבל לא רק בנזין. לפיכך, כל מי שיש לו רכב שהוא בנזין, זה הזמן למכור, כי בעוד שנתיים המחירים מאוד ירדו. ומיד תקנו רכב חשמלי, היברידי ובנזין, או רק היברידי ובנזין, לא משנה. וכך תחסכו את הכסף שאתם תפסידו במידה ולא תמכרו את הרכב היום. בהצלחה.